עכשיו את מברכת. לא, מפה, מה הברזים פה, אני לא צריך מה זה. אני שכחתי לצלם לכם במכון, ופה מכונת צילום לא עובדת, רק במשרד. אמרתי שאני אצלכם את הדף של איך שנראה שולחן ערוך, מי הם השחקנים, אפשר לומר, בשולחן ערוך אבן העזר. זה צורת הדף, בשולחן אבן העזר, ופה יהודי שעשה, לפי צורת הדף, הוא כתב קצת על הנושא כלים, מי הם היו. אם יש לך פה בית שמואל וחלקת מחוקק, אז הוא כתב פשוט מי הם היו. זה צורה מאוד יפה, כך. הוציא חוברת על הכל, על הריף, פעם ראינו את זה, על הריף, על הרמב״ם, על הגמרא, על כל ה... על הטור. הרב עשה לנו כזה גם על הגמרא, גם על ערוך. חופן, בית שמואל וחלקת מחוקק הם פרשנים פחות, בעצם מפרשי השולחן ערוך, הם בלעדיים לאבן העזר. הם לא מופיעים במקומות אחרים, כמו מגן אברהם באור החיים, רק באור החיים. עכשיו, שניהם היו, חלקת מחוקק היה קצת לפני הבית שמואל. חלקת מחוקק היה נולד בשנת שין סמכי, כלומר אנחנו לפני כ-400 שנה הוא נולד. אז הוא חי בתקופה 400-340 שנה, והוא היה בבית מדרש של השח, הוא היה בתקופת השח, הם למדו אצל אותו רב, אותו ישיבה בקרקו, בפולין, הרב רבי יהושע אשל מקרקו, זה היה בית מדרש מאוד מפורסם שם. הוא בכתובים לא השאיר כלום, אבל זה כל תלמידים שכתבו בשמו. והשני, בית שמואל, היה יותר מאוחר. גם למד שם באותה ישיבה אחרי זה, אבל הוא הגיע לשם יותר מאוחר. והוא, החיבור שלו וכל הזה שלו זה בערך 50 שנה יותר צעיר כל ה... הוא כותב פה, הוא עשה מהדורה ראשונה, ובחודש אלול, שנת תפנון א', לפני 320 שנה, נבחר לאב בית דין בקהילת פיורדה. פיורדה זה באיטליה, סליחה, לא, פיורדה עכשיו באשכנז, אז אני מחליף את זה עם משהו אחר. ותהילתו מלאה כל העולם, ואז הוא התחיל לסדר מחדש חיבורו בית שמואל בעיון עם תלמידים מובחרים, והוסיף וגרה ושינה, וזוהי המהדורה בתרה הנתפסת לפנינו. על כן אין להשגיח כלום ממהדורה כמה שעשה. מהדורה כמה, היא עוזרת להבין קצת את הכיוון שזה ספר שכתוב מאוד מאוד בצורה מתומצתת יחסית לאחרים, אז המהדורה כמה שלו עוזרת. המהדורה כמה לא הייתה בדפוס הרבה שנים, היה כנראה, אבל עכשיו בהוצאות החדשות של השולחן ערוך אז הם התפיסו את זה בסוף ככה, אבל הם כותבים לבד שאין להוציא מזה שום דבר הלכה או שום זה, רק זה יכול לשמש כספר עזר להבין מה הוא רוצה במהדורה בתרה. סך הכל, כמו שאמרנו, זה לימוד לא קל הדברים האלו, אבל אנחנו עושים את זה קצת מלמעלה, עושים קצת להיכנס. כל הנושאים האלה שנמצאים במחוש המשפט, לא. הם לא כתבו על אבן עזר, ואלה שכתבו על אבן עזר לא כתבו על אבן עזר. אמת ככה, יש תז, שהוא מופיע, הוא לא ממש, זאת אומרת, הוא מופיע גם בחושם משפט, אבל בקיצור, הוא מופיע ביורי דעה, זה תז ושח. השח כתב ביורי דעה ובחושם משפט, ואלה מאבן העזר לא כתבו, אין להם על ארבעה חשבון האחרים. יש תז פה שהוא נמצא גם במקומות אחרים. אבל עיקר נושא כלים הכבדים זה חלקת מחוקק בבית שמואל, שהם באמת בלעדיים לאבן העזר. כן, ביורי דעה יש לנו תז ושח, בחושם משפט יש לנו סמה ושח. ספר מעניין שהוא כבר באמת הרבה יותר מבוגר, הוא היה, סמה היה בדור של הרמ"א, שזה כבר קרוב ל-500 שנה. זהו, כך. כך גלגלה ההיסטוריה, שהם אלה שמובילים אותנו במה נעשה, הם אלה ש... וכנראה זה הכל השגחה, מי נבחר זה גם אנחנו יודעים, יכול להיות באותה ישיבה למדו אותם אנשים, מי הסביבה, השגחה העליונה, שהוא זה שהספרים שלו נכנסו להיות עמודי תווך, זה כבר הרבה פעמים זה לא... זה מכובד מלמעלה, זה לא ש... שישבו מישהו והחליט, שמע, בן אדם הזה הוא בר סמכה, יותר מאשר האחרים. מה עלה בדעתם? כתוב כבר, בחידה כתוב, שמשל השולחן ערוך עצמו, טקסט של השולחן ערוך, היו באותו דור, היו עוד שלושה שהיו מסוגלים, היו סך הכל עוד שניים. כך הוא כותב, בחידה, שככה הם מקובלים, שהיו שלושה יוסף באותו דור שהיו מסוגלים לעשות את הספר הזה. שלושה יוסף. היה רבי יוסף קארו, היה המערי בן לב, רבי יוסף אי בן לב, והיה המערי תיצק.
עוד איזה, אבל הוא היה ענף שמכולם, אז ההשגחה סביבה על ידו, כך אומר. כך כותב הרב חידה. זאת אומרת, זה דבר מאוד מעניין, זה דבר שנכנס מה שנקרא, זה נכנס לנכסי צום ברזל של עם ישראל, שולחן ערוך, זה אין, זאת אומרת, מציאות של יהודי שלא מקבל מרות של שולחן ערוך, זאת אומרת, א' ב' זה קבל מרות שולחן ערוך, שזה ספר שמכנס את כל הזה, וזה מעין, העובדה שכל היהדות, בכל גלילותיה, כפופה לשולחן ערוך, שזה מחבר והרימה ביחד, שזה, כמובן, שאתה פרשון על הכל, אבל כאילו זה הספר המוקד, סביבו אתה מתעסק, אפשר לחלוק פה, אפשר לחלוק שם, אבל זה כאילו המוקד, זה מעין קבלת תורה חדשה, זאת אומרת, בצורה שעם ישראל היה מפוזר ומפורד, ומנטליות שונה והכל, להתאחד מחתימת התלמוד, לא היה עוד אירוע כזה. לא היה עוד אירוע כזה, בקנה מידה כזה, שכל עם ישראל יתאחד מסביבו. כהספר שממנו יונקים את, את, את הדרך אשר יעשו. זה שאחרי זה יכתבו, זה פרשנויות, אחד מפרש ככה, אחד מפרש ככה, פה ושם, אבל בגדול זה הבסיס. לקבל אותו כמרי דשמייטה, לקבל אותו כאבר סמכה. זה הספר שכל עם ישראל מתאחד מסביבו. לא היה כינוס של כל חכמי ישראל, לא היה איזה מין איסוף שכל חכמי ישראל, איזה מין סמינריון אקדמי שכל חכמי ישראל וכל העם השתתפו. עם ישראל היה בוקה ומבולקה, פה רדוף, שם רדוף, וזה נכנס בעם ישראל. זה דבר שאין לו אח ורע. מחתימת התלמוד לא היה כזה דבר, אין שום ספר שזכה, שזה הפך להיות המוקד שעליו זה. רמב״ם הזה שככה, אלה שלא קיבלו אותו, חלקו עליו. אבל זה לא שהתשתית של עם ישראל בנויה על הרמב״ם ומכוח זה, זה השולחן ערוך, ומכוח זה, כן, פרשנות לפה, פרשנות לשם, אבל זה התשתית. זה מה שההשגחה מגלגלת במצב ש... זה מעין קבלת תורה פעם שנייה, מין מעמד כזה ש... באמת, תחשוב רגע, זה לא... לא היו יחצנים, ולא כל הכלים שיש היום שרוצים לקדם איזה רעיון, או לשווק איזה רעיון. זה היה נהדר כל הדברים האלה, האמת כנראה, האמת, ניצחה, אני יודע איך להגיד לקרוא את זה. האמת, אז תחשבו על הדבר הזה, זה דבר שהוא פנטסטי, שאין לו באמת אך ורע. או, ברוך אתה, אני יכול להמשיך אני לא. זה הספר שלנו, שולחן ערוך. תימנים? מה? תימנים? מה אתה אומר? תימנים גם כזה? תימנים, חלקים כן, כן, זה הגיע לשם. יש ספר שתילי זיתים שנכתב על זה. הוא נשאר שם, עדות מסוימות קיבלו אותו לגמרי. יש עוד כאלה, אני לא יודע, בלדים או שם, אני יודע שהם הולכים רק לפי הרמב״ם. שממש לא גרסו אותו, הולכים רק לפי הרמב״ם. כי הרמב״ם היה זה שמגר את תימן, הרמב״ם הרי לא היה משם בכלל. הגינה לגר את תימן הוא זה שבעצם החזיק את היהדות שם, בעקבות ההיגרת המפורסמת, ולכן הם... אז תימנים יש כאלה שזה, אבל גם בקהילות תימן, ככה באופן כללי, זה גם שם מתפשט. אין עדה שאומרת שהולכת תורת ישראל, שהתשתית שלה זה לא השולחן ערוך, זה משהו יוצא דופן. לא ינון ולא ישן. אז זה לא שאמרנו שכתוב את הדברים האלה, דיבר השם הכל כעלכם, ככתוב פרשת עקב, קול גדול ולא יסף. קול גדול ולא יסף, לא יסף כמה להוסיף, אבל מתרגמינן לא פסק. זאת אומרת, הכוונה שמעמד הר סיני ממשיך, ורק צריך את האוזן לשמוע את זה. היו לפעמים זה... זה כתוב בקדמונים, לכם ברכים בלשון התורה, בלשון הווה, נותן התורה. נתן כבר את התורה, נותן התורה. לשמוע, יש כאלה שורים שלפעמים גם עולה למישהו איזה גדול, או מה, איזה... הוא מישהו יפה יושב וכותב תשובה, עולה לו, אני לא יודע מה, איזה השראה, איזה... בא מלמעלה משהו, אבל... מין דוגמה של נתינת תורה כללית לעם ישראל זה השולחן ערוך, אין עוד ספר שהוא באותו... באותה עוצמה. פרק ט'
חושב שהרמב״ם בהקדמה למשנה תורה, הוא כותב שכך נראה לי שהתוקף של התלמוד זה זה שהוא התקבל בכל עם ישראל. כן, כן, זה התוקף. זאת אומרת, וגם שם, גם התלמוד לא היה יחצנים ששיווקו אותו וכינסו והכל, זה דבר שמתקבל בכל ישראל. אז אין עוד דבר בדוגמה שזה אחרי חתימת התלמוד, כמו השולחן ערוך, אין. אין דבר שתתקבל אותו באותו מידה, שזה היום התשתית שעליו יושבת כל ההנהגה של עם ישראל. זה הבסיס. מפרשים כאלה, מפרשים כאלה, אבל בכל אופן זה... זה משהו... כן, זה משהו אלוקי, זה לא... זה... כל כך הרבה פרטים, כל כך הרבה זה, כל כך הרבה... טוב, אנחנו, כמו שאמרנו, קצת יצאנו לדרך. הנושא שלנו, מיד בתחילת הסעיף פה, הסעיף הראשון, שנייה, תפך, הסעיף הראשון, החיוש של אדם פה לשאת אישה, החיוש של אדם לשאת אישה. חייב כל אדם לישא יחזר עם שבוע שבא כדי לפרוט ולרבות. וכל מי שאינו עוסק בפרי הערובייה כאילו שופך דמים וממעט את הדמות וגורם לשכינה שתתרק מישראל. כל מי שאין לו אישה שרוי בלא ברכה, בלא תורה, בלא שמחה, בלא... אמרנו שישה דברים, נכון? שרוי בלא... בלא דירה. אז זה גרסה אחת, כן. גרסה, שמחה או דירה, זה היה... שנייה, רנו, איפה זה היה לנו? הגיונית דירה, אבל האבא של הקלב... שמחה, ברכה, טובה, תורה, חומה ושלום. זהו, שישה דברים. טוב, עכשיו, בנושא הזה שהזכיר פה, שפרי ערובייה, גם התעסקו עם זה בהמשך, אז הם מביאים פה, המפרשי השולחן ערוך מביאים את הרמב״ם. כשברמב״ם כתוב, אז בקשר לנושא הזה, של חיוב פרי ערובייה, ברמב"ם כתוב בפרק ט"ו, הלכה א' מהלכות אישות, כתוב ברמב"ם, בנוסח הבא, האישה שהרשית את בעלה אחר הנישואין שימנע או נטע, הרי זה מותר. יכולה להרשות לו. המקור עוד נתראה זה גמרא בכתובות. גמרא בכתובות ש... כתוב בגמרא ש... הם היו תלמידים שהיו יוצאים מהבית והיו הולכים ללמוד כמו היום, היו הולכים והיו מנותקים מהבית לתקופה ארוכה. שואלת הגמרא, מה עם חיוב עונה? אומרת הגמרא שהיא הרשתה לו, שהיא נתנה לו רשות. זאת אומרת, היא יכולה למחול על זה, זה דבר שלה, והיא יכולה למחול על זה. כך כתוב בגמרא. אבל כתוב פה ברמב"ם תנאי. כתוב, אומרת הגמרא ככה, ש... שנייה אחת, יש פה גם איזה גמרא. אורחא דמילתא, אומרת הגמרא, ברשות, תלמידים יוצאים, כך כתוב במשנה, התלמידים יוצאים לתלמוד תורה שלא ברשות 30 יום, עד 30 יום הם לא צריכים את הרשות שלה, כי זה שיעור עונה שהוא קיים, שיעור עונה של החמרים, הגמלים, פעם ב-30 יום. אבל נראה את הגבר שילך ללמוד תורה 30 יום וישתות... טוב, היום זה לא הנהגות להיום. כמה, אבל אומרת הגמרא, ברשות כמה, זה שלא ברשות. כמה דבאי? אורחא דמילתא כמה? אומרת הגמרא, חודש כאן וחודש בבית. חודש כאן וחודש בבית, זה בדרך כלל כך צריך לעשות. אבל, שואל תוספות, איך יצא רבי עקיבא וכל לנו דלקמן? רבי עקיבא הלך 12 שנה, מה עם אשתו? יש לומר שאתם בלא פיתו הם היו שמחות שהיו בעליהם הולכים ללמוד תורה ולהיות תלמידי חכמים. ועד הרבה, הרי זה כל הסיפור בשביל זה התחתנה איתו, כדי שהוא יהיה גדול בתורה. אז שם היה ברור לנו שאין לה שום קפדה, עד הרבה היא הייתה שמחה. והשאלה מה עם פרי ערובייה? נראה עוד מעט. מה עם פרי ערובייה? בכל אופן, כך כתוב, שהיא נותנת רשות. אבל זה אומר הרמב״ם תנאי, שנתינת רשות מועילה, זה הכל במה דברים אמורים שהיו לו בנים שכבר קיים מצוות פרי ערובייה, אבל אם לא קיים חייב לבול בכל עונה עד שיהיו לו בנים מפני שהיא מצוות עשה של תורה שנאמר פרובו. כל הנושא הזה של נתינת רשות מועילה זה רק אם הוא קיים פרי ערובייה, אבל אם הוא לא קיים פרי ערובייה
אז זה אסור, וזה, אין לו רשות, זאת אומרת, זה חובה שלו, זה לא רק זכות שלה, זה חובה שלו. אז ממילא, לא עוזר המחילה שלה, והמקור לזה זה גם גמרא במסכת יבמות. כתוב במשנה ביבמות שלא יבטל אדם מפריה ורבייה, אלא אם כן יש לו בנים. כלומר שיצא ידי חובה, לא יבטל אדם מפריה ורבייה, אלא כי יש לו בנים. בית שמאי אומרים שני סחרים, ובית הלל אומרים, וכך הלכה, זכר ונקבה. לא יבטל אדם פרי הרבה, אלא אם כן יש לו בנים. אז ממילא לא עוזר נתינת רשות. זה כך נפסק פה בהלכה. אבל, כתוב בגמרא, מה ששואל פה בית שמואל, מה שהוא מביא, שגמרא אומרת, לא יבטל אדם מפרי הרבה, זאת אומרת, אם יש לו בנים, יכול לבטל פרי הרבה, אבל לא כתוב שלהתבטל בלי אישה. לחיות בלי אישה זה אסור. זה לא דבר נורא. בגלל עירור, בגלל כל הדברים, אדם צריך להיות עם אישה. אבל, מה שנאמר אחרי זה בגמרא, יש רבי יהושע. שכתוב בגמרא שלכאורה המשנה היא לא כמו רבי יהושע, ולמה יש פוסקים כן כמו רבי יהושע? שמה אומר רבי יהושע? רבי יהושע אומר, נשא אישה בילדותו וקיים פריה ורבייה, יישא אישה בזקנותו, היו לו בנים בילדותו, יהיו לו בנים בזקנותו, שנאמר בבוקר זרע את זרעך, ולערב אל תנח ידיך, כי אינך יודע איזה יכשר, הזה או זה. ואם שניהם כאחד טובים, אולי שניהם אחד יהיו טובים. אותו דבר, למד תורה בילדותו, ילמד תורה בזקנותו. יהיה לו תלמידים בילדותו, יהיה לו תלמיד בזקנותו, שנאמר בבוקר זרע את זרעך, ובערב אל תנח ידיך. אז אם ככה יוצא שיש פה עוד דין. יש עוד הלכה שאדם צריך את הנושא הזה של חיוב עונה, יש פריה ורבייה ויש גם את החיוב הזה. אז שואל הבית שמואל, איך על זה עוזרת המחילה? והרי זה גם מצווה, הגמרא אומרת. עכשיו יש ויכוח, זה מצווה מדרבנן, מצווה מדאורייתא. אבל זה מצווה, אז איך על זה עוזר את המחילה? אם זה רק עניין שלה, היא יכולה למחול, אבל כאן זה לא עניין שלה. כך שואל הבית שמואל. אז האמת היא שברמב"ם בעצמו כתוב, הרמב"ם גם מביא, האמת שהרמב"ם מביא את הגמרא הזאת, של, הוא מביא ככה, היו לו, לא יישא אדם, עוד הלכה שהיא דומה, נראה עוד מעט, לא יישא אדם הכרה וסגנה והאילונית וקטנה, שהיא לא מסוגלת ללדת, אלא אם כן קיים מפריה ורבייה, או שהייתה לו אישה אחרת שראויה ללד. ואז שואלים פה המפרשים על הרמב״ם, איך אתה פוסק? הוא קיים פריה ורבייה, אבל איך אתה מרשה לו לקחת אישה שהיא לא בת בנים? אבל יש עוד מה עם המצווה הזאת של רבי יהושע, שנאמר עליה בבוקר, מה שנקרא לערב אל תנח ידך. והרמב״ם פוסק אותה בהמשך הפרק בהלכת את זין, אף על פי שקיים אדם מצוות פריה ורבייה, הרי הוא מצווה מדברי סופרים. שלא יבטל מלפרות ולרבות כל זמן שיש בו כוח. שכל המוסיף נפש אחת בישראל כאילו בנה עולם. זה מעניין טעם שלא כתוב בגמרא. ברמב"ם כתוב, אתה לא יודע איזה ילד יצא יותר טוב. ברמב"ם כתוב, נעמיד דורות. כל המוסיף נפש אחת בישראל, וכן מצוות חכמים שלא יישב אדם ולא אישה שלא עובד לידי ערעור. אז אם ככה, שואלים כבר מפרשים פה על הרמב"ם, אז איך הוא אומר שאדם שקיים פרי הרבה, מותר לו לשאת אישה שהיא לא מסוגלת ללדת. הרי מה עם המצווה השנייה? הרי לכמרנו פוסק אותה. כך שואל פה אחד מנושאי הכלים על הרמב״ם, רבי משה, הכהן מסרקסטה. הרמ"ח. אז המגיד משנה מביא אותו, והוא אומר שמה שאומר הרמב״ם לכמרן זה מדברי סופרים, וכאן הרמב״ם כותב את ההלכה מדברי תורה. אני ככה למעשה, כאילו מדברי תורה ככה זה צריך להיות, אבל למעשה תמתין רגע ותראה בסוף הפרק שיש הלכה, שהיא עוד נוספת מדברי סופרים, אז אם ככה ההלכה הזאת היא אולי לא תקפה. אבל זה קצת מוזר שהרמב"ם כפוסק יכתוב הלכה, והוא לא אומר דאורייתא, והוא לא אומר אבל מדברי סופרים. יש פה משהו שחייב. והיותר קשה זה על השולחן ערוך. אם זה על השולחן ערוך, שגם פוסק את ההלכה הזאת, הם מביאים לכמן בסימן הימבב, שאם הוא קיים פריה ורבייה, אז הוא יכול לצאת ברשותה, יכולה למחול לו, ואז נשאלת השאלה, מה עם המצווה הזאת של הערב אל תנח ידך? זה מה ששואל הבית שמואל. אבל הוא גם מביא את ההלכה של לשאת איילונית וקטנה וזה? כן, הוא גם מביא את הדבר הזה, שיכול לשאת, אם הוא קיים פריה ורבייה, יכול לשאת אישה שהיא לא בת בנים. אז מה עם המצווה הזאת לערב אל תנח ידך? אז אומר הבית שמואל, רגע, אבל יש לנו גמרא מפורשת, יש גמרא במסכת כתובות, שהם יצאו, והם יצאו ללמוד, והגמרא אומרת שהאישה נתנה רשות. נו, מה, הרי יש מצווה, או איך קיים פרי הרבה, רבי עקיבא קיים פרי הרבה, מה אם לערב אל תנח ידך? מה אם המצווה הזאת של ערב אל תנח ידך? אז... אתה כבר יכול להגיד לך שזה דומה?
אז אולי שלימוד תורה דוחה את זה. מצד אחד לימוד תורה לא דוחה פרי ערבייה ולא, אז נגיד שזה לימוד תורה דוחה את הדבר הזה, אם נגיד ככה. זה כמו ללמוד תורה ואחר כך עשה אישה, ואם נשאר בלא אישה. מה? בן עזאי, כמו בן עזאי, כמו המשך. לא, הגמרא שאומרת בקידושין, שלימוד תורה ואחר כך עשה אישה, ואם אי אפשר בלא אישה, אז עשה אישה ואחר כך ללמוד תורה. אם אי אפשר ולא אישה, אבל למעשה נראה איך פוסקים, הרמב"ם לא יודע אם הוא פוסק ככה, שאם אדם יכול להישאר, הרמב"ם כותב, הרמב"ם לא כותב ככה. אולי הוא פוסק, שאי אפשר בלי אישה. טוב, נראה את זה בהמשך, אז רק שנייה אחת. קודם כל, זה אומר רבית שמואל, בגמרא אין ראייה. זה יכול להיות שיש לו, אפשר לעשות כמה אנשים בזמן הגמרא. יש לו, בשביל הזה, אולי יש לו אישה שם. אף לא יודע, יש לו עוד אישה. זאת הבעיה רק, גם אם יש לו שתי נשים, הוא חייב במצוות עונה לכל אחד, על זה יכולה מכילה. אבל מצד הדין של לערב אל תנח ידך, הוא אומר, אז מהגמרא נטו אין ראייה, זה מה שהוא רוצה לטעון. אבל למעשה התשובה על זה, אני חושב שתשובה שכתוב פה בפתחי תשובה, זה פרשן השולחן ערוך שמלקט הרבה אחרונים, עשה עבודה טובה של ליקוט, והוא מביא בשם האחידה. אחידה, הוא אומר דבר נכון, הוא גם מדייק, הוא אומר שכל עוד שאדם לא קיים פריה ורבייה, אז כמו שכתוב על לשון ברמב"ם, חייב לבעול בכל עונה כדי לקיים פריה ורבייה. כל עוד שיש לו כוח, הוא חייב בזה. אבל המצווה השנייה מנוסחת לערב אל תנח ידך. אז הוא אומר ככה, שניחא ליה לחלק, אם קיים פריה ורבייה, אינו חייב לבעול בכל עונה, כמו לשון הרמב"ם. אלא משום לערב אל תנח, סגי לעתים רחוקות, רק שלא יניח לגמרי. והיינו דקמר הרמב״ם ומרן והשולחן ערוך לקמה בסימן היבב, דים לא קיים פריה ורבייה חייב בכל עונה, אבל אם קיים אינו חייב בכל עונה, לא משום פריה ורבייה שכבר קיים, ולא משום עונה שהיא כבר מחלה. איי, משום לערב אל תנח ידך, פעם ב-12 שנה, זה גם טוב. מצד אל תנח ידך הכוונה, הנחת יד הכוונה שאני לא מתעסק עם זה בכלל, זה לא. אבל כמה להתעסק? המינימום כדי שלא יקרה אל תנח ידך. כמובן שלא יכול לפקוד אותה פעם בעשר שנים, יש עוד מצוות עונה, שזה לפי השיעורים שהטיילים, כן, כל יום, ופועלים פעמיים בשבוע, ותלמידי חמים פעם בשבוע, כמו שכתוב בגמרא בכתובו. אז מצד החיוב עונה כלפי הזה מועילה מכילה, פריה ורבייה קיים פריה ורבייה, היי מלה ערב אל תנח ידך, אל תנח ידך, הוא יתכונן לבוא פעם בעשר שנים, אז זה בשביל הערב אל תנח ידך זה מספיק, זה דיוק יפה של של החידה, שזה אל תנח ידך, זה מינימום, שלא תנתק מגע בכלל, אפילו אם ממוחלת לך. מה אתה אומר? אם אתה במצב שאין לו אישה, כאילו יש לו ילדים ואין כבר עם האישה, אז הוא לא צריך להתחתן בשביל לקיים את... לא, יש שני דברים. א', יש שני דברים, למשל, יש עוד קולות בפוסקים, בדבר הזה שאתה אומר, יש עניין לא לשבת בלי אישה, זה כתוב בהמשך, שאדם לא יישב בלי אישה. גם בלי הנושא של הולדת ילדים, סתם שמביא לידי עירור. עכשיו, יש עוד גם יהיה כמו שאתה מלרבת על תנתך, אבל כתוב באמת בפוסקים, למשל, אם אדם לא קיים פריה ורבייה, אז אין שום תירוצים, אתה צריך לקחת אישה שהיא בת בנים, לחפש אישה שמסוגלת ללדת, כי אתה חייב פריה ורבייה, אין לך כוח, יש לך כוח, תעשה את המעט החיים כאן פריה ורבייה. אבל מצד דערב על תנתך יש כמה קולות, למשל, כמו שכתוב בפוסקים, אחד שאין לו כוח. אין לו כוח. יש לו זה, הוא לא יוכל להזיק מהם, אז הוא לא חייב לקחת אישה בת בנים. או למשל, אם הוא חושב שיהיה עוד ילדים ויהיה סכסוכים עם הילדים, האישה הראשונה, כל מיני דברים כאלו, אז מצד על הערב, אל תנח ידך, זה חשבון בשבילו לעשות את זה. החיוב של זה הוא הרבה יותר חלש. החיוב זה הרבה יותר, אל תנח ידך, אבל יש כל מיני שיקולים שיכול הדבר הזה להידחות. זה לא באותה עוצמה, כמו הפרו ורבו, שזה בכל כוחו, בכל עונה, וצריך לעשות כל המאמצים. ואין לו יותר לקחת אישה שהיא לא בת בנים. אבל זה מה שכתוב במשנה, שלא ייבטל אדם מפריה ורבייה, כל עוד שלא קיים פריה ורבייה, אסור לו לבטל, לבעול בכל עונה, אבל מאישה אף פעם הוא צריך להיות, הוא לא יכול להיבטל מאישה, גם אם הוא קיים פריה ורבייה וגם הכל, אבל עם אישה הוא צריך שיהיה לו אישה. עכשיו, אישה בת בנים או לא בת בנים, זה עכשיו תלוי. כל עוד שלא קיים פריה ורבייה, ודאי שחייב אישה בת בנים. אם הוא לא קיים פריה ורבייה, אז גם יש להעדיף אישה בת בנים, בגלל הערב אל תנח ידך. אבל אם יש חשבונות או דברים כאלה, אז זה כבר בהחלט יכול להיות שהחלק הזה הוא לא חייב שתהיה אישה בת בנים. כל מיני שיקולים שהם זה, אם הוא קיים כבר פריה ורבייה וכל הדברים האלו, וזה דברים שאחרי זה נמצאים עליך. עכשיו יש פה עוד נדון בפתחי תשובה, אם זה גדרים האלה של מחילה, האם זה כמו בגדרי מאמנות, היא מוכלת לו, האם היא יכולה לחזור מהמחילה הזאת? מחלה, מחלתי, עכשיו היא לא מוכלת.
למשל, מכילת חוב, אדם שמוכיל חוב, מחלת לי על החוב, אז אני מחזיק את הממון, גמרנו. אחרי שמחלת, אז אותו החוב נמחק, הכסף הוא הרי שלי, אני צריך, יש לי תביעה לשלם את החוב. מחלת על החוב, אז גמרנו, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, רגע, אני מתחרט מהמחילה, גמרנו. הפסדת. אבל, או דנה על עבד עברי, שאם האדון מוכה לו, אז הוא זוכה בעצמו. יש לי שיבוד עליך, אז הוא זוכה בעצמו. אבל מה פה? האם היא מוכלת לו, אז מה? הוא זכה במה? יכול להיות שהמחילה הזאת, אם מחילה מחלתי לך, אבל מעכשיו האלך אני לא מוכלת. זה לא יצר מציאות מינית שמכאן ואילך אני כבר לא משובד לך. כי מי שלמה בחוב, מחלתי על החוב, אז גמרנו, אתה כבר לא יכול לדבר את הכסף, אני כבר זכיתי בכסף, גמרנו, אז במה פה? הוא זוכה בגופו. אין לך את התביעה עליי לקיום מצוות עונה. אבל אם מחלה לא שבוע, שבוע, אם חודש, חודשיים, עכשיו היא מתחרטת, גמרנו, היא רוצה מכאן ואילך, אז הוא חייב. המחילה לא צריכה איזה קניין? מחלוק אם אתה צריך קניין או לא. אבל המחילה הזאת, נניח שהיא לא צריכה קניין. וגם איזה קניין פה? זה מחילה על ההתחייבות שלו, על ההתחייבות שלו בכתובה. אז היא מחלה לו את ההתחייבות הזאת, אז עכשיו מה? אז עכשיו השאלה היא, האם משהו מחויב, זה רק אותה התחייבות שאתה אז? או כל אור שזה עצם, זה כבר קצת ללימוד. הנושא של עונה זה מעצם צורה של יחסי אישות. מה זה נקרא לחיות ביחד? תבין? מה זה נקרא לחיות ביחד? אם זה התחייבות חד פעמי, אני נתתי לך אז התחייבות שיהיה עונה, עכשיו מחק את ההתחייבות הזאת. או שזה הדבר, הנושא של העונה נובע בעצם מתוך העובדה שזה נקרא לחיות ביחד. זה נקרא לחיות ביחד. אין מציאות אחרת של לחיות ביחד. זה מתוך המשמעות שאנחנו חיים בתור בעל ואישה, זה משפחה. אז זה מה שמתחבטים, אבל לא, אז יש לו ראיות קצת לפה ולפה. לא ניכנס לזה, זה כבר מעבר ל... מה שורה התחתונה אבל? שורה התחתונה אני שם ספק. מה למה יש, אני לא יודע. שצריך להיות. שם ספק, יש לו צדדים שזה... מי זה שם קודם? פתחי תשובה בשם הרענך. אני זוכר עכשיו אם זה היה הרענך, היה פוסק שהגר במצרים. מביאים אותו הרבה, הוא מביאים אותו בפוסק ספרדי שהגר במצרים. אוקיי, זה ביחס לדבר הזה. דבר נוסף, נושא נוסף שיש פה, כן, זה ביחס להסכמה. מכירת ספר תורה, נתקדם בסימן, בסעיף הבא פה, הנושא הוא מאוד חשוב להתחתן, ומוכרים ספר תורה, אין מוכרים ספר תורה, אלא כדי ללמוד תורה ולישא אישה. שני הדברים האלה הם כל כך חשובים. עכשיו השאלה היא, מכירת ספר תורה, זה מה שכתוב פה במחבר, אין פה כל כך הרחבה, זה נישא אישה, מה נישא אישה? הוא סותם, בשביל פריאה ורבייה? בשביל סתם לחיות בלי אישה? אם גם בשביל, אני קיימתי פריאה, אדם קיים פריאה ורבייה. עכשיו בשביל הערב אל תנח ידך? בשאלה שנייה, אחד כזה שנושא אישה שהיא איילונית, שהיא לא מסוגלת ללדת, והוא נושא את האישה אך ורק בגלל העניין שבן אדם יהיה, לא יהיה בלי אישה. האם גם בשביל זה מוכרים ספר תורה? המחבר סתם בדבר הזה. או אפילו אישה שנייה. מה? אולי אפילו אישה שנייה. כן, זה אישה שנייה בשביל אל תנח ידך, או... אישה שנייה נוספת אני מדבר. אישה שנייה נוספת, בסדר. אז גם, דרך אגב, אתה סטוען, למה אתה סטוען? אתה סטוען שיש בן אדם שתי נשים, שאני פוטטי אותו, אדם שתי נשים, אז בוא נאמר, אישה אחת, אז ככה, יש פריאה, יש חיוב פריאה ורבייה ויש חיוב עונה. אז אם הוא לא קיים פריאה ורבייה, אז אף אחד מהם לא יכולה לתת לו מחילה על חיוב העונה. כי יש חיוב של פריאה ורבייה, וזה הוא צריך אני קורא לזה במהירות הזה, הוא לא יכול להחליט את הפריאה ורבייה, אני עושה עם אישה דווקא עם האישה הזאת, אז פה זה ייקח כמה שנים עד שזה יהיה. אז הוא טוען, אז הוא חייב. רק אם הוא קיים פריאה ורבייה, אז אם אחת הוא יכול להישאר לערב על תנח ידך, והשנייה הוא יכול לתת לו מחילה. זה גם חידוש שלו שלטה. בזמן שהרי יש פה שתי מצוות, יש מצוות פעם, יש מצוות פריאה ורבייה ויש מצוות לערב על תנח ידך. אז אחת האפשרויות לפתור את הבעיה איך יש מחילה, הפירוש הפשוט זה כמו שאמרנו פה בשם החידה, של הערב על תנח זה פעם בעשר שנים זה מספיק. אבל גם אם נניח שלא, אז הוא רוצה לעשות מין הבחנה כזו, שכשיש שתי נשים, כל עוד שלו כי אין לו בן ובת, אז אף אחד לא יכולה לתת לו מחילה. הוא צריך פריאה ורבייה, אז משניהם להוציא לו, אם יש לו בן מהאישה הזאת ובת מהאישה הזאת, הוא קיים פריאה ורבייה, זה לא חייב להיות דווקא מאותה אימא, הפריאה ורבייה, העיקר שזה מאותו אבא. אבל ביחס, אם יש לו כבר בן ובת, עכשיו יש לערב אל תנח ידך,
זה הוא לא מחויב עם כל אישה ואישה. יש לו שתי נשים, רק עם אחת, בשביל כיף את המצאה אחת, זה עם אישה אחת, ועם אישה שנייה יש חיוב עונה, אז אם הוא מוכן, לא יכולה ללכת. כך הוא רוצה ליישב אולי, שם דובר שהיה. טוב. אוקיי, אז נעזור לעניין שלנו, אין מוכרים מסוים כדי ללמוד תורה ולישא אישה, אומר לך כתן בחוקק, כך הוא מביא זה. אז הוא רוצה להגיד דווקא יתום, שרוצה לקיים פרו ורבו, ואין סיפוק בידו. אבל בשביל יתומה אין מוכרים. יש אחד שצריכים להכניס קלה, אין לה כסף, אין פה שום דבר, היום יש מערכות צדקה, וואי, יום יש כל הזה. ודבר הכי היה למכור ספר תורה. היה להם בבית ספר תורה, למכור ספר תורה. אומר חקת מחוקק, בשביל לשאת, בשביל היתומה לא. למה? כי היא לא מצווה, אישה לא מצווה על פרי ערובייה. ראיתם את המשך חוכמה, גם איזה הסבר לוגי, למה היא לא מצווה על פרי ערובייה. הוא רוצה להגיד אפור, הוא רוצה להגיד המשך חוכמה שלפני המבול, אז היא כן הייתה מצווה, אחרי המבול היא לא הייתה מצווה. מהאדם הראשון. מה? מהאדם הראשון. אדם הראשון, וזה, כן. מהצער. מה? מהצער. לפני הצער, נכון, סליחה, כן, כן. אחרי הצער, לא המבול, כן. אוקיי, אז כך הוא טעם. לעומת זאת, האמת היא שהגמרא אומרת, יש גמרא במסכת חגיגה, במסכת באבטרה, שאם בן אדם יש לו עבד, שני שותפים, שיש להם עבד כנעני, ואחד, שחרר את החלק שלו, אז העבד הזה הוא עכשיו חצי עבד וחצי בן חורים, אז הוא תקוע. מבחינת היכולת שלו להתחתן הוא תקוע. למה הוא תקוע? כי נישא אישה, נישא בת חורים הוא לא יכול כי יש לו חצי עבד. נישא שפחה הוא לא יכול מכיוון שהוא חצי בן חורים. מה הוא עושה? כופים את רבו השני לתת לו גט. למה כופים רבו? בגלל שהתורה אמרה לא תוהו בראה לשבת יצרה. יש עוד מצווה. לא תוהו בראה למלא את העולם. עכשיו השאלה היא, אז עבד כנעני שהוא מחויב מצוות כאישה, אז בפרו ורבו הוא לא מחויב, אבל בלא תוהו בראה הוא מחויב. השאלה אם גם אישה מחויבת בזה. רואה, יש אנלוגיה, עבד כנעני שווה לאישה, אבל לא לגמרי תמיד הוא שווה לאישה. אז יש איזה מחלוקת בין תירוצי התוספות שם. תוספות שם שואל שאלה אחרת, למה הוא לא מחויב בפרו ורבו? אישה, הפטור של פרו ורבו זה מבחינה ביולוגית. וזה העובדה שהוא מחויב במצוות כאישה, הוא פטור מצוות עשה שהזמן גרמה, אבל פרו ורבו זה לא מצוות עשה שהזמן גרמה, כן? אז בעיקרון הוא גם צריך לך פרו ורבו. תוספות שם שואל למה לא כתוב שהעבד, למה הגמרא אומרת לא תוהו בראה, למה הגמרא לא אומרת מצוות פרו ורבו? אומר תוספות שזה חיוב פשוט יותר, שזה חיוב כולל יותר, יש לו כמה תירוצים שם בתוספות. אבל בכל אופן, תוספות דן שם, וזה יש שם במחלוקת של התוספות, יש שם בתירוצי התוספות שאלה, האם אישה חייבת במצווה הזאת שלא תוהו בראה לשבת יצרה? תוספות אחד התירוצים שאומרים את זה כדי לכלול גם שפחה כנענית. אם היא אותו מצב בשפחה כנענית, אז גם צריכים לשחרר אותה, כי יש, התוספות שם נוקד בתירוץ אחד שאישה כן חייבת ולא תוהו בראה לשבת יצרה. ממילא רוצה לטעון הבית שמואל שגם לעשי יתומה מוכרים ספר תורה. למה? כי אם אני מוכר ספר תורה, בהמשך רואים שמוכרים ספר תורה בשביל, כך שיטת הנימוקי יוסף, שמוכרים ספר תורה בשביל המצווה של הערב על תנח ידך, גם מצווה כבר יותר חלשה מאשר פרו ורבו, אז גם מוכרים, כך הוא טוען הבית שמואל, גם מוכרים ספר תורה בשביל המצווה הזאת לא תוהו בראה לשבת יצרה. כך כותב הבית שמואל וכך הוא נוקט. וכך הוא מוכר שום פרי ערובייה מוכרים, אבל עשי איתו מה אין מוכרים. ומי הוא למה שכתבנו לקמן, הם מוכרים ספר תורה לקיים לערב, אל תנחתך. יש לומר, לעשי יתומה נמי מוכרים, כדי לקיים לשבת יצרה. דאישה נמי בכלל לשבת יצרה, כמו שכתוב בתוספות באבטרה, דף י' ג', בתוספות בגיטין דף ומא', ונכלל נמי בכלל לישא אישה, גם אם כבר קיים פרי ערובייה. אז עכשיו הוא מוסיף, גם אותו דבר מי שקיים פרי ערובייה, וכן למי שקיים או לעשי יתומה, גם זה נכלל... ומי הוא מה שכתב מצד אחד ברמה כתוב בסוף סעיף ג' כתוב ברמה שאישה לא תשב רווקה זקנה שתשתדל להתחתן. למה אישה תשתדל להתחתן? אז כתוב ברמה לכאורה לפי מה שהוא אומר, אז אישה צריכה להתחתן בגלל המצווה של לא תוהו בראה. אבל ברמה כתוב שאישה לא תשב ככה בלי להתחתן, אישה אינה מצווה על פרי ערובייה, כך כתוב במחבר בסעיף י' ג'. אומר הרמ"ר, מכל מקום, יש אומרים שאישה לא תעמוד בלא איש משום חשד. לא חשדו אותה, שאולי זונה. למה הוא לא אומר משום לא תוהו בראה לשבת יצרה? אז רואים לכאורה שהרמ"ר סובר, שהיא גם לא חייבת במצווה הזאת. כך מאיר פה הבית שמואל,
כי באמת יש, אז אומר, יש באמת מחלוקת, יש שיטה כזאת גם בתוספות בחגיגה, שאישה לא מצווה, אבל הוא אוחז שכן, ומביא גם תשובה של אחד מהאחרונים, מהרד"ח, שכתבתי אישה מצווה על שבט, והאם ברכה הם בקיצור, אז הוא נוקט שאישה מצווה לא טוב ומרה על השבט יצרה, אישה מצווה על, על המצווה הזו. האמת היא ש... אולי קצת... הגמרא אומרת מסכת קידושין בפרק שני, האיש מקדש בו ובשלוחו, והאישה מתקדשת בו ובשלוחה. שאדם יכול לשלוח שליח לקדש אישה, ואישה יכולה לשלוח שליח לקבל קידושין. אומרת הגמרא, אשתא בשלוחו מקדש בו מבעיה? אם על ידי שליח, כל שכן, למה צריך את הכפילות הזאת? אמר רב יוסף, מצווה בו יותר מבשלוחו. אז אם כתוב גם האישה מתקדשת, אז גם אותו דבר, מצווה בא יותר מבשלוחה. אז איזה מצווה יש לאישה? הגמרא שם מעירה שם שהאישה הרבה יותר רוצה מאשר... כן, אבל איזה... אז רואים שיש מצווה לאישה, אז כמעט מפורש שיש לה מצווה, מה? יכול להיות שזה מצווה... מה המצווה? מצווה לאיש שיקש את האישה יותר מאשר את זה דרך שליח? אז זוכרים מצווה, לא טוב רע, רואים הגמרא מפורש כמעט, שיש גם על האישה מצווה, להתחתן. אולי המצווה של לעשות אישה בקדושה? זה עליו, אבל עליה... לא, אולי גזל. זה המצווה שעליו. זה גם מצד שעליו זה מצווה יותר גדולה כשזה... מצד שהיא עוזרת לו. לקדש אותה ולא לקדש שליח. אז האמת היא שברן, יש פה ברן, ברן בקידושים פה, שהר"ן אומר, רק שנייה אחת, נמצא את זה. הר"ן אומר פה בקידושין שמצווה בו יותר משלוחה, והגמרא אומרת אותו דבר באישה. דברי שיושב אין לי מצווה בו... רק שנייה אחת, אבל מסייפה, לבנידה, לקה למחש, אמרת ולמת הנדו. אז אומר הר"ן, ואף אגב דאישה אינה מצווה בפריה ורבייה. אז מה זה מצווה בו יותר משלוחה? מכל מקום יש לה מצווה כשהיא מסייעת לבעל לקיים מצוותו. אז רואים שהר"ן סובר שאין לה מצווה של... מה? להינשא. זאת אומרת ככה. למה צריך להגיע לזה? למה לא מספיק להגיד שיש מצוות עשה להינשא אישה בקבוע? זה כנראה שוב פעם, זה רק עליו ולא עליה. לא תהיה קדושה, אם לא... לא, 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 לא. אם הם מתחתנים ובלי קידושים, היא לא מבטלת את העשה הזה? הוא כנראה מבטא. היא חיה בלי קידושים. ברמב"ם כתוב לבעול. שלא יהיה מצב של לבעול בלי קידושים. לבעול בלי קידושים. היא נבלת בלא קידושים. כן, אז הערה טובה. משמע לכאורה ממנו שלא. משמע לכאורה ממנו שלא. הערה טובה. זה הערה טובה. אני מבין שגם יש כאן שם חוזרים אליה לרמב"ם. אז הערה טובה. יצא גם מדויק הדבר הזה פה. אז ככה. זה כשהיא הולכת כבר להתחתן. כבר הסכימו והולכים להתחתן, אז היא מסייעת לבעל, אבל ודאי בשביל זה אני לא יכול לבוא ולהגיד שנמכור ספר תורה בשביל הדבר הזה. כל עוד שהיא עוד לא... זה עוד לא... ללכת לסייע לאיזה בעל, אולי גם, שאלה אם גם של הדבר הזה, כבר סיכמו, כבר עשו שידוך, אני יודע. בכל אופן, זה רב קיבייגר, יש פה רב קיבייגר שמדייק מהר"ן הזה, שאין... הר"ן לא אומר מצד לשבת, כנראה שהר"ן אוחז שאין גם מזה האישה תורה. אוקיי, נתקדם לדין הבא. נתקדם לדין הבא. הדין הבא זה גיל הנישואים. גם זה לא בדיוק מה שיש היום, אבל גיל הנישואים. בשולחן ערוך כתוב, המקור הוא כתוב בטור לכאורה. מצווה על כל אדם. מה אתה אומר? רק שנייה, עניין, כמה אנחנו? תשעה. אף אחד לא יתפלל? מה? אני צריך ללכת. אתה צריך ללכת. גם אתם יוצאים, מה? אתה כבר התפללת, בוא, הם יוצאים, אני חושב שאנחנו... ואולי גם מי שהם שתי חתונות, אז... טוב. אז טוב, אז אני מתנצל על ההספק הדל. יצאנו את הזמן, שתודה ב... שבוע בשני קבוצה גדולה של יותר מעשרה, אז נעשה מניין. לא, אבל גם אולי טיפה, אם שייך להתחיל טיפה לפני, זאת אומרת, להתחיל קצת לפני רבע לשבע, אם אפשר להתחיל. אגב, השעה 6:30 או רבע לשבע? מבחינתי אפשר 6:30.